היי טריידרס, SFM נראית כאן ממש טוב, בירידה של 7%. טוב, רציתי לעשות אלה השורט ב-28-20, אני נאלץ לעשות עכשיו רק קצת מעל 28. אוקיי, הנה זה בא. הנה השבירה, את זה רציתי לראות מתחת הלואו, זה נראה טוב. קצת באיחור נכנסתי אליה, אבל אני כבר ברווח של מעל 200 דולר, הנה 300 דולר, מתכונן לקנות. יש לי 2,000 מניות שורט ב-SFM, אני אקנה 1,800. נגעה בלו, אבל לא ממש שברה אותו. הייתי רוצה לראות קצת יותר מזה. הנה זה בא. עכשיו. אוקיי, הנה 400 דולר. קונה. טוב, טרייד ראשון מוצלח ב-SFM. יופי של טרייד, ממש לפתיחה. CRM נראית מצויני בירידות של 2%. היא עולה קצת בפתיחה. אני עומד לבצע כאן שורט של 2,000 מניות, אוקיי, לוחץ. אני בשורט, ב-CRM. אני קצת חושש ממנה, כי המגמה שלה בסך הכל היא כלפי מעלה, אבל היא נראית לי בסך הכל טובה, לפחות לתיקון, אני לא יודע כמה היא תמשיך, אוקיי, הנה זה יורד. אוקיי, מצוין. עומד לקנות. כל תיקון אני אקנה. הנה, עוד קצת למטה, יופי. אוקיי, קונה. טוב, יופי. טרייד שני שלי היום, מובך 862 דולר, אבל, אופס, יצאתי מכל CRM. טוב, לזה לא התכוונתי, אבל אני בחוץ. טוב, MNST כאן, בנקודת ריברסל, מאוד מאוד נחמדה. מקודם רציתי לבצע עליה שורט, והחמצתי את הנקודה, עכשיו אני אבצע. אוקיי, אני בשורט ב-MNST, ב-1,200 מניות. היא נראית כאן מצוין לריברסל, אבל היא מאוד מאוד מסוכנת. UBNT בנקודת ריברסל ממש יפה כאן, עומד לבצע שורט, אוקיי, שורט, 2,000 מניות ב-UBNT. אוקיי, MNST עובדת יפה, אני בשורט של 1,200 מניות, ואני עומד להוסיף עוד 400. מוסיף ממש ברגע זה, אוקיי, יש לי שורט של 1,600 מניות ב-UBNT. MNST, אני כבר ברווח של 500 דולר כאן, היא נראית מצוין להמשך, אני חושב שהיא תמשיך. טוב, UBNT על הפנים. אני כבר בהפסד כאן של 460 דולר, היא הולכת בכיוון ההפוך לחלוטין, 2,000 מניות בשורט. אני הולך לסגור את זה, סוגר ממש ברגע זה מחוץ ל-UBNT, ותראו בזמן, ממש בזמן. אוקיי, MNST עושה עבודה, יצאת מהכלל, אני ברווח של 1,200 דולר, 1,300 דולר. בדיוק את מה שציפיתי עשתה, היא בשורט של 1,600 מניות, יופי של טרייד ב-MNST, קונה ברגע זה, מימשתי 990 דולר, השארתי עוד 200 מניות ב-MNST. CBI בנקודת ריברסל, אני אוהב את זה, מבצע שעות, אוף, לא קיבלתי בנקודה, לא קיבלתי בכלל, אוקיי, עכשיו קיבלתי, עלתה טיפה, קיבלתי, אני בשורט ב-CBI, CBI עושה את העבודה, אני לא רוצה לקחת יותר מדי סיכון, לפעמים ברווח של 370 דולר כאן. אוקיי, קונה. מימשתי. טרייד זהיר ב-CBI, שמתי בצד פחות מ-200 דולר, אבל נחמד. טוב, CBI ממש לא הולכת בכיוון הנכון, אני בהפסד של 200 דולר כאן, על 300 המניות האחרונות, קונה, יוצא ממנה ברגע זה, אבל מצד שני שימו לב ל-MNST, פשוט בטורף לחלוטין, ירידה מוטרפת של 7 דולר, אני קונה 150 מניות ממש ברגע זה. אוקיי, קניתי, מימשתי 1,875 דולר. SFM כבר המון זמן משחקת כאן למעלה למטה, אני מחפש כאן הזדמנות לברוח מהטרייד הזה. למזלי, ברגע זה אני ברווח, לפני 2 דקות הייתי בהפסד, עומד לסגור, אוקיי, הצלחתי לסגור ברווח, בסופו של דבר. טוב, 23 דקות של מסחר, רווח של 2,180 דולר, מאוד מודה לכם שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. להתראות.